הכי חשוב לי לצמצם את הפערים בין הפריפריה לבין מרכז הארץ, בין ילדים שנמצאים בכל הארץ, לתת לכולם שוויון הזדמנויות שווה, והכי חשוב לי לדאוג שכולם יתגייסו לצבא. שאלת השוויון בנטל היא השאלה שהכי מטרידה אותי. מאיר כהן. היי ילדים. אני מקווה שאני אעמוד כאן בעוד 4 שנים או 4.5 שנים ואגיד על הדברים שאני רציתי שהצלחתי להם.